סרבן הגט הדוקטור עודד גז, שנעלם לפני כמה חודשים, נעצר אתמול בבלגיה לבקשת ישראל. בטרם הגיע לבלגיה הוא עבר בהונגריה ובאומן כשהוא מחופש לחרדי. זהו דיווחו של כתבנו עמות שפירה. כמעט 4 שנים מסרב דוקטור עודד גז לתת גט לאשתו. כל הסנקציות שהטיל עליו בית הדין הרבני לא שכנעו אותו, והוא נשאר עומד בסירובו. כחלק מהפעלת הלחצים עליו, הורה לפני כמה חודשים בית הדין הרבני הגדול לפרסם את שמו ואת תמונתו. המהלך החריג הזה גרר אחריו פרסומים רבים ברשתות חברתיות, אבל גז לא השתכנע. לפני כ7 חודשים הוציא בית הדין הרבני צו עיכוב יציאה מארץ נגד גז, ולא מכבר בשל הליך פלילי אחר שמתנהל נגדו, הוצא לו צו מעצר. אלא שלפני כמה חודשים נעלמו עקבותיו של דוקטור גז, סרבן הגט. תחילה סברו כי הוא מסתתר בארץ, אבל אחר שאגף העגונות של הנהלת בתי הדין הרבנים החל מתחכה אחריו, התברר כי הוא יצא את הארץ עם דרכון מזויף. מהבדיקות שנערכו בשיתוף המשטרה ורשות שדות התעופה, התברר כי גז שעתה בינתיים חזות חרדית, יצא להונגריה ומשם לאומן שבאוקראינה. אלא שלפני שהרשויות בישראל הספיקו להיערך לבקש את הסגרתו מאוקראינה, גז המשיך בדרכו לבלגיה. זמן קצר אחר כך הוא הותר גם שם, ואתמול הוא נעצר לבקשת ישראל, ובימים הקרובים יחל הליך ההסגרה, ושוב ינסו כאן לאלץ אותו לתת את הגט. בוקר טוב לאורי רוזנבלום, מייסדת ומנכ"לית משפחה חדשה. בוקר טוב. הדרך היחידה לטפל בנושא הזה של סרבן הגט עודד גז הייתה באמת לעצור אותו בבלגיה על ידי המשטרה המקומית ולהאשים אותו בהאשמות אחרות ולא בעניין סרבנות הגט שלו? זה מראה עד כמה השיטה היא אבסורדית וגוחכת, היא יקרה ולא מובנת. נשקיעו משאבים נדירים על מנת לתפוס בן אדם מחוץ לגבולות מדינת ישראל במדינות זרות, הרי זה מביך, איש לא מבין מה מתרחש כאן, ואנחנו חברה שלמה משתתה במקום לשחרר את האישה, במקום בכלל לא לעסוק ב... אפשר לשחרר אותה בלי מתן גט? צריך לשחרר אותה בלי מתן גט? ואני מסרבת להאמין שההלכה היהודית של תורתנו הקדושה איננה מוצאת פתרון לדברים האלה, כפי שהיא מוצאת לכל דבר. אין נושא שאיננו פתיר. ישנם דרכים שונות כמו גט וזיכוי וכן הלאה על מנת לפתור בעיה מעין זו, אבל יותר מכל, פשוט צריך כבר שהציבור במדינת ישראל יבין ש... כשהוא מכניס את ראשו הבריא למיטה החולה, הוא באמת הופך להיות חולה. מה המיטה החולה לדעתך? הרבנות? הרבנות, הנישואים ברבנות, עד עצם היום הזה לא הצליחו לפתור בעיות מסוג זה. למשל, למה הדבר דומה? אשלח אותך לניתוח, ואספר לך שרבע מן החולים מתים. אני מניחה שלא תעבור את הניתוח הזה. 26%, זאת אומרת יותר מרבע מהציבור במדינת ישראל, מתגרש, מהציבור הניסה במדינת ישראל מתגרש, ואני מניחה שהידיעה הזאת איננה מלבבת, והגירושים אינם דבר מובן מאליו, והשיטה שלהם היא שיטה של דרך ההלכה, ולכן צריך להפסיק להתחתן שם, ויש פתרונות היום. ואם לא מתחתנים ברבנות, אין בעיה של הכרה בנישואים ובעיה של קבלת, זאת אומרת, אישור הגירושים ופניות המתגרשים לנישואים אחרים. נכון, אתה עולה על נושא מאוד חשוב, שגם הוא באבסורד התפתח, שאנשים שנישאו כבר בנישואים אזרחיים בחול, מוצאים את עצמם שווים לרבנות על מנת להתגרש. השיטה היחידה זו השיטה שאנחנו במשפחה חדשה מציעים, באמצעות תעודת זוגיות, שאיננה מעשה קידושין, ולכן לא נדרש שום דבר על מנת להתגרש מטעם הרבנות. גם הרבנות עצמה קבעה שאין צורך בגירושין ברבנות במקרה זה. אז כבר הציבור צריך להתחיל לפעול. יש פתרון ולא צריך להתחתן ברבנות. הילדים ילדים כשרים, הם נרשמים בתעודה, במסמכי הזהות של בני הזוג. יש פתרון. צריך להפסיק עם העניין הזה. לאן אנחנו מגיעים איתו? טוב, נשאיר את זה ככה. כאילו, הציבור עובד את שיקול הדעת.
נשאיר את זה כך בסימן שאלה כפי שאת שואלת, ונודה לך, עורכת הדין ירית רוזנבלום, מייסדת ומנכלית הארגון משפחה חדשה. בוקר טוב לך ושבת שלום. שבת שלום, בוקר טוב. הרעיון הזה הוקלט בשעה מאוד מוקדמת הבוקר, ואנחנו לעניין הבא.